ברגע זה, ממש, משטרת ישראל קיבלה הנחיה ממני לבצע אכיפה של עטיית מסכות. אזרח במקום סגור בלי מסכה יידרש לקלאס גבוה. זה הדבר ההוגן, כי לא בסדר שיהיו אנשים שהם מתעצלים ופוגעים בשאר הציבור. זה לא רק שאתה פוגע בעצמך, אתה פוגע בכולם. אז הדבר הראשון, עטייה מלאה של מסכות.